ממשיכים בפוליטיקה, חנן קריסטל, אתה נשאר איתנו גם לאייטם הבא, דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר, שלום לך, בוקר טוב. שלום וברכה. את עומדת בראש פרויקט רפורמות בתקשורת במכון הישראלי לדמוקרטיה, ואת עשית מחקר על חוק הבחירות, דרכי תעמולה, שמעלה את מה שאנחנו בעצם יודעים, שהחוק לא מעודכן ולא בדיוק מתייחס לתעמולה ברשתות החברתיות, נכון? נכון, החוק באמת נדרש לו עברור קל, מפני שהוא עוסק בעיקר בתקשורת מסורתית, תקשורת ישנה, והוא יוצר בעצם מגרש משחקים לא הוגן, אולי חסר שוויון בין אמצעי התקשורת השונים. הוא לא מתייחס באותו אופן לעיתונים, לשידורים בטלוויזיה, ברדיו, וגם לא לאינטרנט לגווניו השונים, גם כאשר מדובר בתוכן זהה. עכשיו, ברור שצריך להגן על הערך החשוב של שוויון בבחירות ושל הוגנות. צריך להגן על זה גם בתקשורת המסורתית וגם ברשת. מצד שני, צריך לחשוב מה מתוך האיסורים האלה מיותר, ואיך באמת מתמודדים עם העובדה שכל פעם שנותנים צו, כאילו צו איסור פרסום על משהו בתקשורת המסורתית, הוא מיד נמצא ברשתות החברתיות. יש התייחסות למטוסי טייס ותעמולה, אבל אין התייחסות לפייסבוק, זה בעצם מה שאת אומרת. כלומר, זה מיושן ולא רלוונטי. נכון, ועכשיו, התוצאה של זה היא שכבר כמה מערכות בחירות, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית נדרש לעניין הזה, ולא כל כך יודע מה לעשות. אז פעם אחרי פעם קוראים לכנסת לתקן את החוק, ובינתיים השופטים בעצם משתמשים בסמכות שלא קיימת בחוק כדי להכיל כללים על הרשת, על פייסבוק וגם על אתרים אחרים. והדבר הזה הוא כמובן לא ראוי, מפני שאנחנו לא רוצים ששופט בית משפט עליון יוכל בתקופת בחירות לקבוע את גבולות חופש הביטוי מחוץ לחוק. מצד שני, הכנסת נמנעת מלעשות את זה. וזאת הייתה המוטיבציה שלי בכתיבת המחקר הזה. אנחנו נציג איזושהי הצעה לתיקון, וקדימה, שלושה חודשים אחרי הבחירות, בדרך כלל זה חלון ההזדמנויות הטוב, עוד אכפת למישהו ממה שקורה בדיני תעמולת הבחירות. ואני מקווה שהכנסת הבאה באמת ייקח על עצמה לטפל בזה. למה בעצם זה לא טופל עד היום? ובאמת עד כמה באמת הרשתות החברתיות מצליחות להשפיע עלינו, בקלפי, על התחושות שלנו, על הרצון שלנו להצביע עבור מועמד כזה או אחר? באמת יש להן כזאת השפעה? ברור שיש להם השפעה, השפעה שלהם היא אדירה. אם אנחנו מסתכלים באמת על רמת החדירה למשל של פייסבוק בקרב אזרחי ישראל, ומה שמעניין למשל שהגיל הממוצע של משתמשי פייסבוק בישראל הוא בשנות ה-30 שלהם, כלומר אלה האנשים שבסופו של חשבון הולכים לבחירות. השיח ברשתות מאוד מאוד ער, יש לו מאפיינים אחרים מאשר של התקשורת המסורתית, אבל ללא ספק ההשפעה שלו היא גדולה. עכשיו, אני חושבת שגם ברשתות החברתיות לא צריך שיהיה מערב פרוע. לא צריך למשל לאפשר לגופים לתמוך במפלגה כזאת או אחרת בלי שיש שקיפות לגבי האינטרסים האלה. לא צריך לאפשר הסתה, לא צריך לאפשר לשון הרע במובן המאוד מצומצם שלו. צריך לטפל בדברים האלה, אבל דיני תעמולת הבחירות באופן מסוים באים למנוע מצב שבו בעלי ממון או מפלגות השתמשו בכסף ציבורי כדי לטפל בצורה של הבחירות בצורה לא שוויונית. והדבר הזה באמת צריך לטפל בו מחדש. ההצעה שלנו היא למעשה לקחת את כל הכסף שכל מפלגה זכאית לקבל מהמדינה כמימון מפלגות, ולהגיד למפלגות, קחו שליש מהכסף הזה, תשתמשו בו לתעמולה, לא חשוב איפה, תבחרו אתם איפה אתם רוצים לעשות את התעמולה. לא נגביל אתכם ברדיו, בעיתונים או ברשתות החברתיות, תעשו את התעמולה כמו שאתם מבינים, ובלבד שברור לכולם שמאחורי כל סרטון או כל מודעה עומדת מפלגה מסוימת. כיום אנחנו מוגבלים, אנחנו המראיינים בעיקר, בביסור תעמולת בחירות. כלומר, אם מרואיין מתחיל לומר תעמולת בחירות, אנחנו מצווים להשתיק אותו. זה עדיין קיים, נכון? זה עדיין קיים, ואולי באמת זה האיסור הראשון שצריך לבטל אותו. הסיפור הזה של לכאורה איזו אובייקטיביות שאמצעי התקשורת צריכים לנקוט, אם הם לא מסוגלים לפעול בהוגנות במשך כל השנה, כדאי אולי ללכת למי שמפעיל אותם. אבל אומר תמיד הליכוד, המראיינים רובם נוטים שמאלה בתקשורת הישראלית, ולכן אנחנו ננזק מזה.
זה אולי נכון, היה נכון לפני, אני יודעת, עשור או משהו כזה. אני רק רוצה להזכיר לך שהעיתון הנפוץ ביותר במדינת ישראל היום תומך במי שעומד בראש הליכוד. קשה לי להתמודד עם הטיעון הזה. מצד שני, אני חושבת שהתביעה כלפי התקשורת לפעול בהוגנות במשך כל השנה היא לא שונה מהתביעה לפעול בהוגנות בזמני בחירות. ולכן הטיעון הזה של תקשורת ששייכת לשמאל או שייכת לימין ממילא לא משנה מתי הוא נעשה. עכשיו אני רק מזכירה לכם שהטיעון הזה או הבעיה הזאת של תעמולת בחירות יוצרת מצבים אבסורדיים. למשל, זהבה גלאון פנתה ליושב ראש ועדת הבחירות המרכזית בבקשה לא לשדר את נאומו של נתניהו בקונגרס, אם וכאשר יהיה. אבל זה דבר שיש לו ערך חדשותי מהמעלה הראשונה, צריך לשדר את הנאום הזה וצריך לדון בו. אני הייתי משפטי לממשלה כבר הודיעה שהוא מתנגד. לבקשה של גלון. אבל תשימו לב שאנשים פונים לוועדת הבחירות כדי לייצר לעצמם בז תקשורתי. כל מי שפנה לוועדת הבחירות גם ככה מקבל כיסוי תקשורתי. עכשיו אם ננמיך את הרף של החקיקה הבאמת מיותרת הזאת, נוכל למנוע גם את כל המהומה הזאת סביב ועדת הבחירות. גם סקרים הם בגדר תעמולה? כי אנחנו רואים שלעיתים, אני לפחות שם לב שלעיתים, חלק מהסקרים, חלק מהרשימות מפורסמות בתוך הסקרים, חלק לא. זה גם סוג של אפליה שאולי יכולה לפגוע ולשמש תעמולה, לא? זאת שאלה מצוינת. אז חוק הבחירות דרכי תעמולה קובע גם דרכים מפורשות שבהם לפיהם צריך להציג סקרים, כולל למשל מה אחוז הדגימה ומה אחוז, מה המדגם ומה אחוז הטעות וכולי. הוא כולל גם את החובה להציג את כל המפלגות. עכשיו, לא כל כלי התקשורת עושים את הדבר הזה, ובאמת ראוי להגביר את האכיפה בהקשר הזה של סקרים. סקרים הם אחד הבסיסים הכי גדולים לוויכוחים הפוליטיים שלנו, ולא מספיק מטפלים בשאלות האלה של מי סוקר, איך סוקר, מה טעויות הדגימה בסקרים. יותר מזה, אני חושבת שגם היום הטכנולוגיה מאפשרת למשל לוועדת הבחירות המרכזית לאסוף אצלה את כל ממצאי הסקרים. אתם יודעים, זה הלא קובצי אקסל, לא מדובר פה במשהו מסובך טכנולוגית, ואם אפשר היה לגשת לכל הסקרים האלה ובאמת להסתכל עליהם, אני בטוחה שהיינו מוצאים חכמים בתוך ההמון שהיו עושים את זה וקצת הייתם אומרת מבקרים את הדרך שבה התקשורת מציגה את הסקרים. חנה, מה יש לך לומר על הסקרים? שני דברים, בארבעה ימים האחרונים אסור לפרסם סקרים, הרי מיום שישי יהיה הסקר האחרון שפורסם ועד ה-17, אז עוד 4-5 ימים. יפורסמו כל הזמן סקרים באתרי האינטרנט הרשמיים או לא הרשמיים, מוטים או נכונים. ביום הבחירות אסור לעשות תעמולה, באותו יום יופיעו פוליטיקאים בעבר מראשי ממשלה ומטה ויעשו תעמולה גלויה באתרי אינטרנט, לכו להצביעו, יעבירו מסרים, יגידו מפסידים את השלטון. הכל הפקר, הכל ג'ונגל ב4-5 ימים האחרונים, לא כמו שדוקטור אלטשולר מדברת על הימים הטובים הרגועים שלנו. אני החרפתי את זה. יש לזה תוכנית הישרדות, לא? כן, במשפט דוקטור אלטשולר? אני חושבת שהשופט ג'וברן הודיע כבר שהוא מתכוון הפעם להתייחס בצורה מאוד מאוד חריפה בדיוק לתופעה הזאת שחנן קריסטל הצביע עליה ברשתות. אני רק אומרת, לשופט ג'וברן בעצם לפי החוק אין סמכות לעשות את זה, ואני חושבת שצריך לתקן את החוק כך שבדיוק הדברים שהם בעייתיים יטופלו, במקום לעסוק שוב בכלי השייט ובכלי הטייס שאף אחד כבר לא יודע בשביל מה הם נמצאים בחוק שלה. דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר, תודה רבה לך. נתראות.